בכל התקופה הזאת היא נורא מתלבטת, האם לעשות סרטונים על לימוד ספרדית, ורוב הפעמים אני אומרת, למי יש כוח, למי יש ראש לזה. אז החלטתי שכן, שהגיע הזמן לחזור קצת לשפיות, ואני לא רוצה לפגוע באף אחד. אם לא מתאים, תעבירו הלאה. יאללה, סטורי טיים בספרדית, מה קרה לי לאחרונה עם כל הסרטונים שצילמתי בספרד, אספר לכם. Voy a contar qué pasó con todos los vídeos que filmé en España. No sé por qué, no tengo lugar en el teléfono. El teléfono mío es bastante nuevo y tengo toda la memoria ocupada. Empecé a hacer un poco de sitio, a limpiar, a sacar cosas y limpié y borré todos los vídeos que hice en España.